ים סין הדרומי הוא הים העמוס ביותר במכליות דלקים וספינות מסע בעולם הוא מקור אספקת הדלקים והמסחר העיקרי של סין יחד עם מקור אספקת הדלקים העיקרי של יפן וקוריאה הדרומית והתחרות עליו היא מוקד מאזן הכוחות של מזרח אסיה שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נסקור את ים סין הדרומי בהזדמנות הזאת אני רוצה להציע לכם להזמין את הספרים שכתבתי גאופוליטיקה והמזרח התיכון ב-2025. ניתן להזמין אותם בקישור בתיאור הסרטון, והם מגיעים לנקודת חלוקה הקרובה לכתובת המגורים שלכם. מזרח אסיה הוא אזור ימי. בניגוד למישורים הצפון אירופיים שמאפשרים מסחר יבשתי בין המדינות, הטופוגרפיה של מזרח אסיה לא מאפשרת את המסחר היבשתי באותו אופן כמו באירופה, אלא דורשת נוכחות וכוח ימי. לאורך כל האזור איים וחצי איים, מפרצים רבים ואזורים הרריים מפרידים אחד בין השני כמו ההרריות של דרום סין שמנתקת את החיבור הטבעי בין הונג קונג והערים בשפח נער הפנינים להרים במרכז וצפון המדינה או הג'ונגלים של דרום מזרח אסיה שמנתקים אותם מסין עצמה כמו שהרי טיבט וההימאליה מנתקים את סין מתת היבשת ההודית זאת לצד הארכיפלג הפיליפיני, הארכיפלג האינדונזי והארכיפלג היפני שום כוח יבשתי אחד, לא משנה מה תהיה עוצמת צבאו, לא יכול להשתלט על כל האזור הזה בניגוד מוחלט להיסטוריה האירופית. נדרש פה כוח ימי גדול כדי להגיע להגמוניה אזורית, ויפן היא היחידה שהצליחה עד כל לעשות את זה, כשערב המערכה נגד ארצות הברית במלחמת העולם השנייה, היא הגיעה לשליטה בקוריאה הדרומית, מנצ'וריה, טיוואן, רוב קו החוף הסיני וחלקים מדרום מזרח אסיה. היום בזכות הצי השביעי האמריקאי, מזרח אסיה ונתיבי השייט המקומיים פתוחים למסחר ימי, כשאף צי לא סוגר את אותם נתיבים, לפחות לא כרגע. כל ציי האזור, של יפן, של קוריאה הדרומית, וכמובן של סין, נמצאים במרוץ חימוש עם הגדלת כמות ואיכות חילות הים שלהם. בשביל סין מדובר באתגר רציני, מפני שבניגוד ליפן, אותה אפשר לסגור ימית מכל מוצא לאוקיינוסים. יפן עם השליטה שלה על ים יפן. על איי ריוקיו עד טיוואן שנמצאת בהסלמה גלויה מול סין והחסות האמריקאית מעל קוריאה הדרומית אומרת שהים הצהוב וים סין המזרחי עלולים בשעת מלחמה ליפול למצור ימי כשאף כלי שיט לא יוכל לצאת ללא סיכון של פגיעה על ידי הציים של יפן וטיוואן כל שכן הצי האמריקאי כשיפן מגדילה את כוחו של הצי שלה עם הסבת שתי נוסעות מסוקים לנוסעות מטוסים והגדלת כוח הנחתים שלה שיכול בשעת מלחמה לכבוש איים נוספים. דרומה משם, הפיליפינים נמצאת ביחסים טובים עם סין אבל תחת חסות אמריקאית כשארצות הברית פורסת בה כוחות צבאיים מה שאומר שהמוצא היחיד של סין לאוקיינוס ובעיקר לאוקיינוס ההודי ומשם לשווקים של אירופה והדלקים של המפרץ הפרסי הוא רק ים סין הדרומי ומצרי מלאקה כשליש מהמסחר הגולמי בעולם עובר בים סין הדרומי. חלק משמעותי ממנו הוא יצוא סיני למערב. יחד עם זאת, 30% ממכליות הנפט בעולם ו-40% ממכליות הגז הנוזלי עוברים בים סין הדרומי. 90% מהנפט עצמו מגיע מהמפרץ הפרסי ואפריקה דרך בצרי מלאקה ליעדים במזרח אסיה. סין, יפן וקוריאה הדרומית הן יבואניות הדלקים הגדולות באזור בסדר הזה. מעבר לחשיבות הים בשביל הייצוא הסיני, הוא חשוב בשביל יבוא הדלקים שלה. סין היא צרכנית דלקים עצומה. אם ב-2009 צריכת הנפט היומית שלה עמדה על כ-8.2 מיליון חוויות, אז ב-2019 היא עמדה על כ-14.1 מיליון, כשתפוקת הנפט שלה לא השתנתה בצורה משמעותית לאורך השנים, וב-2019 היא הייתה זהה ל-2009, כ-3.8 מיליון חוויות ביום. כלומר, אם ב-2009 היא נזקקה ליבוא של 4.4 מיליון חביות כל יום, אז ב-2019 ל-10.3 מיליון, מה שעוד יותר הגדיל את התלות שלה בים סינה דרומי. לצד היבוא מהמפרץ הפרסי, יש במקום שטחי דיג גדולים שחשובים לכלכלות המקומיות וגם פוטנציאל ל-22 מיליארד חביות נפט ו-8.2 טריליון מטר מוקף של גז, לפי הערכות אמריקאיות, או 125 מיליארד חביות נפט, ו-14 טריליון מטר מוקף של גז, לפי הערכות סיניות. רוב מדינות האזור תובעות בעלות על מים כלכליים נוספים, בין אם ברוני, מלזיה, וייטנאם, הפיליפינים, כשכל אחת רוצה להפיק את אותם דלקים ולדוג את אותם דגים. סין תובעת לעצמה 90% מהמים המקומיים, כשהתביעה שלה כוללת את כל טיוואן, בעוד שאר המדינות תובעות חלק משתי קבוצות אי מקומיות, איי פרסל ואיי ספרטלי. סין תובעת לעצמה את כל האיים האלו. תביעת הבעלות הסינית אמורה בשעת הצורך למנוע עד כמה שאפשר את סגירת מצרי מלאקה, למנוע מיפן אספקת דלקים, לשמור על האספקה שלה וכמובן על המסחר שלה וגם למנוע כל חתרנות אפשרית בקרב הערים הדרומיות שלה, בראש ובראשונה הונג קונג, כשהיא תוכל למשל לנסות להפעיל הפרד ומשול מול וייטנאם שחלוקה בין המרכז הכלכלי הצפוני עם העיר הנוי למרכז הדורמי עם הוצ'י מין סיטי ובכך להגדיל עוד יותר את ההשפעה המקומית שלה. סין גם מנסה לקדם את בניית התעלה התאילנדית, תעלה שנועדה ליצור חלופה ימית נוספת למצרי מלאקה ושוב פעם להפחית את התלות במצרי מלאקה. בבורמה היא קידמה בניית צינור גז וצינור נפט שיכול להעביר עד 240 אלף חביות ביום כדי להיות עם מוצא קרוב יותר למפרץ הפרסי. המטרות הסיניות האלו מטילות איום לא רק על המדינות שגובלות בים סין הדרומי ויפן, אלא גם על הודו. הודו מנסה בעצמה להגדיל את ההשפעה שלה במדינות דרום-מזרח אסיה. ב-1991 היא החלה בתוכנית בשם לוק איסט, שנועדה להגדיל את המסחר שלה עם מדינות המקום, כשאכן עד 2017 המסחר גדל מ-2 מיליארד דולר בשנה ל-72 מיליארד דולר, זאת לעומת 452 מיליארד דולר מסחר של אותן מדינות עם סין. ב-2014 מודי החל את התוכנית אקט איסט שנועדה לא רק להגדיל את המסחר אלא את השותפויות האסטרטגיות והצבאיות כמו בתרגילים ימיים עם מדינות מקומיות וחזרת אוסטרליה לתרגילי המלאבר בהזמנה הודית בנובמבר 2020 כשחודש קודם לכן אוסטרליה ערכה תרגיל ימי יחד עם ארצות הברית ויפן בים סין הדרומי הודו מנסה להוציא לפועל מיזם תשתיות ותחבורה בדומה לדרך המשי הסינית בשם קלדאנה עם הרחבת נמל קלקוטה ובניית רכבות או תשתיות שיחברו בין ערי החוף שלה לחבל אסם ההודי, החבל שמנותג ברובו ממרכז המדינה, למדינות דרום מזרח אסיה. התוכנית של מודי גם כוללת עוצמה רכה, עם ניסיון לעורר תרבותית מיעוטים הודים במקום ולקשור אותם דיפלומטית להודו עצמה. אולם התוכנית של מודי בפני עצמה לא יכולה להחליף את סין בים סין הדרומי בשל הנחיתות הטכנולוגית והתעשייתית שלה מול סין. כבר מ-2013 סין שולחת ספינות לגילוי והפקת דלקים השטחים הימיים של מדינות אחרות באותו ים כשהיא בונה על גבי שוניות אלמוגים או איים קטנים מה שהם למעשה איים מלאכותיים כלומר הוספת חול וסלעים וכמובן בטון כדי ליצור מה שמכונה נושאות מטוסים יבשתיות עם פריסת מערכות טילים, מערכות רדאר, מטוסים וכטב"מים ונקודות להגינת כלי שיט סינים לאורך ים סין הדרומי היא עשתה זאת בלפחות 20 איים ביי פרסל ועוד 7 ביי ספרטלי. המטרה שלהם בשעת הצורך היא להרתיע את שאר מדינות האזור וכמובן ארצות הברית לא להפריע להפקת דלקים סינית או למסחר התקין שלה. ארצות הברית מתנגדת נחרצות לפעולות הסיניות האלו עם חיזוק הצעים והקואליציה במזרח אסיה כנגדה, כשרק בפברואר 2021 היא ביצעה תרגיל ימי גדול עם שתי נושאות מטוסים וצוותי התקיפה שלהן בים סין הדרומי. התחרות הזאת לא צפויה להיגמר בזמן הקרוב, כשסין חייבת להרחיב את השליטה שלה במקום ואת האחיזה במדינות אחרות, שכן גם אם מסיבה כלשהי היא תנצח, יפן והמדינות האחרות יכולות בניגוד אליה פשוט לעקוף את הארכיפלג האינדונזי. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על ים סין הדרומי. אם אהבתם את הסרטון, אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים.